אז זה לא מספיק. אבל צריכה להגיע למצב שאין לך אופציה לחשוב אחרת. כל פעם שהבטוחה שאת אלוהים, שאין לך אופציה לחשוב אולי את לא אלוהים. שכאילו אין לך כבר בחירה להגיד אני לא. גם כשבן אדם כשהוא קטן עושה איזה סוג של שטיפת מוח, ושזה עדיין הספק קיים בו, שזהו... לא הבנתי. כל בן אדם שוטפים לו את המוח, כל הזמן. כשאתה רואה טלוויזיה ואומרים לך, שים לב, סע בזהירות, כי יש, לא יודע מה, בדרך, אז עושים לך שטיפת מוח, שאם לא תעשה את זה, זה יהיה רע. כל דבר זה שטיפת מוח. שאומרים לך, תקשיב, יש עכשיו בעיה שטרוריסטים זה וזה, עושים לך שטיפת מוח, כאילו שזה רע. מי אמר שזה מעולה, זה טוב. עכשיו, שוטפים כל אמה שוטפים לך את המוח. כולם מתפנים משם, תתפנו כדי... כן, מי אמר? אולי צריך כולם למות. כולם מתפנים, זה אין מצב שאני... אולי המטרה של החיים זה למות, ולכן צריך להגיד להם, כולנו בוא נלך ליפן כדי שיהיה יותר מהר למות. תראי, הוא ההיגיון אומר שתכלית החיים, סתם, לא ההיגיון המוחלט. יש אופציה לחשוב שתכלית החיים זה למות. מה ההיגיון הזה אני יודע? כי בסוף מתים, נכון? זאת אומרת שמה המטרה? המטרה זה למות. כאילו אתה עובד, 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 בסוף מת. אז מה המטרה? למות, אז בוא נתקדם את המוות. מה שאתה משיג עד המוות, זה התכלית כביכול. מי חושב שזה התכלית? אבל זה לא נותן לך שום דבר, אתה בסוף עוזר. אתה משה את עצמך שזה נותן לך, בגלל זה אתה עובד וגונן. כן, אני רק אומר, כל מה שאני בא להגיד, שהכל יכול להיות, יכול להיות שגם התכלית זה למות. עכשיו, ברגע שאומרים לך, תקשיב, אתה צריך להיזהר לא למות, בעצם שוטפים לך את המוח, תדע לך שלמות זה רע. אבל מי אמר שלמות זה רע? אולי אתה צריך בכלל למות. אתה מתאמץ לחיות, אולי אתה צריך להתאמץ למות. נו, היו כתות שלמות שהתאבדו. נכון. יש גם כתות שלמות שניסו לא להתאבד. אני מכיר הרבה כתות שברגע שראו שריפה בבית, ברחו החוצה, לא רוצו למות. יש כתות כאלה, יש כתות כאלה, יש עוד כל הכתות. כל הכתות, לא, אני אומרת מה, אני מראה את הצד ההפוך שיש כאלה, שבאמת כמו שאתה אומר, חשבו ש... הם לא חשבו, הם התאבדו מסיבות אחרות. כן. הם התאבדו מסיבות אחרות, אבל בעיקרון יש גם אנשים מתים, שנמאס להם למות, אז הם התאבדו, נולדו פה. יש אנשים שכבר מתו, שנמאס להם להיות שם, אז הם התאבדו, נכנסו לפה לרציבות. לא הבנתי. נו, תסבירי. לא, כאילו, מה שאתה אומר? שאנשים שכבר מתו, הם בעולם אחר נגיד, אז הם התאבדו שם ובאו לבם. אה. מה, לא חושבת על זה? לא. אז אתה יודע, איך הגעת לפה? כי פעם התאבדת, היית במקום אחר, התאבדת, אמרת, אין לי כוח להיות פה. במקום? כן, איפה היית לפני 100 שנה? איפה היית? אז עדיין במקום אחר, נכון? כן. אז איך הגעת לפה? כי התאבדת, אמרת, די, נמאס לי להיות שם. התאבדת ונכנסת לתוך פה. או שמרתתי שם, ובאתי לפה. וזה מה שאמרתי. זה אותו דבר. את אומרת, לא התאבדתי שם, מה נמאס לי שם? כן. בסדר, בסדר, זה אותו דבר. יש, אוקיי, שם, יש כאלה שמתים ואז באים לפה, ויש כאלה שמתאבדים ואז באים לפה. זה אותו דבר. קיצור, זה אותו דבר. זה אותו פה, אתה שם. כן. אם אתה שם. אתה איפשהו נמצא, לא משנה, אתה ככה או... תמיד נמצא. תמיד נמצא. זאת השאלה. לצעריך את תמיד נמצאת. תמיד נמצא. זה תמיד נמצא? למה תמיד נמצאת? למה? כי גם אם את לא נמצאת, אז את הופכת להיות משהו אחר. נגיד בן אדם חולם חלום, ואת קמה מהחלום, מה קורה עם אנשים שם בתוך החלום? איפה הם? הם קיימים. הם נכנסו לתוכך. שאנשים שהוא בתוך החלום, הם כאילו היו פיצול שלך. עכשיו ברגע שהיא תורה, אז כל האנשים שבתוך החלום נכנסים לתוך התודעה שלך, הם כאילו התאחדו איתך. היא רואה, מה קורה איתך? מה שקורה איתך? אני אסביר לך עוד פעם. עכשיו את חולמת חלום, יש שם 100 אנשים בחלום, בסדר? עכשיו כשאת מתעוררת, הם כולם הופכים להיות את. מצטרפים אליי. כן, כאילו, הם בתוכך חוזרים כאילו לתודעה אחת שלך. אז איך הם נפרדו בחלום? זה שם התפזרו להם. זה שאלה אחרת. זה כמו השאלה, איך יש נפרדות, נכון? זו אותו שאלה. התפזרו להם. זה תמיד אותו שאלה, אבל מה שבאתי להגיד, אתה לא יכול להיעלם. אם תיעלם, תחזור להיות מה שהיית קודם. חלום זה חומר. זה לא שונה מפה, בעיקרון, אם אתה תיעלמי, נגיד שגם התודעה שלך תיעלם, אז תחזרי להיות מה שהיית.